ערב טוב. כותבת התורה הקדושה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר ותמה שבעת ימים כי אם אין עידת דבותה, תתמה, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהורה, בכל חודש לא תיגע ואל המקדש לא תבוא עד מלות ימי טהורה. אז כתוב שמה, אישה כי תזריע אחר שישלים תורת הטהור והטמא בנחלים, כמו שלמדנו בפרשת שמיני, הזכיר פה את הטמא אדם, והחל מן האישה היולדת כי הלידה התחילה. אז על פי פנימיות התורה הקדושה, אישה היא בחינת הנשמה הקדושה, חלק אלוה ממעל, שהיא בחינת נוקבה כלפי הקדוש ברוך הוא. כאילו, אם אנחנו אומרים שהנשמה היא חלק אלוה ממעל, אז אותו הדבר, כביכול, האישה היא חלק מהאדם. אז בעצם יש פה איזושהי השוואה, כאילו, ואז האדם הוא כביכול זעיר אנפין, והנשמה חלק אלוה ממעל, זה בחינת הנקבה. והגאולה הפרטית של האדם היא כאשר נשמתו מתחברת חיבור שלם עם בוראה, בחינת עשה רצונך כרצונו. אגב, זה נשמע קצת מוזר מה שאמרתי עכשיו, כי בכל, במהלך הזה, הגוף הוא נהיה בדרגה יותר גבוהה מהנשמה. אם הגוף הוא כנגד זע והנשמה היא כנגד הנוקבה, יוצא שהגוף הוא יותר גבוה מהנשמה. כך אכן יהיה לעתיד לבוא. כך יהיה באלף השביעי, יהפוך להיות מצב שבו הגוף יהפוך להיות לדרגה יותר גבוהה מאשר ה... הנשמה, טוב, זה משהו אחר, אתה עכשיו עושה חלוקה אחרת של נרן, ואז אתה אומר הנשמה היא מהבינה, אבל עוד פעם, יש כל מיני סוגים של חלוקות. אבל בכל אופן, לעניין שלנו, אז הקדוש ברוך הוא רוצה שהנשמה תתקרב אליו. זאת אומרת, כל המהלך של קיום תורה ומצוות, זה התכלית העניין, לעשות לקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים. דהיינו, כביכול הנשמה ירדה לפה על מנת ליצור את המהלך הזה. כשאדם סוטה עכשיו מהדרך של תורה, אז מה קורה? הקדוש ברוך הוא יעורר אותו על ידי איסורים, על ידי צרות, על ידי דברים כאלה, ואז הנשמה מתעוררת. זאת אומרת, האדם מבין משהו לא בסדר, צריך לעשות איזשהו שינוי. אז אם כן, יש לנו פה, קורה איזשהו איסורים, או איזשהו עוול, כביכול שאדם מרגיש משהו לא בסדר. התוצאה שתהיה, יהיה איזשהו רגש מוקצן, כגון נגיד כעס, אחר כך הכעס יגרום או לרצון להוכיח, או שהוא יגרום לאומץ, לחוסר פחד, ואז יש שינוי של מעשה. השינוי של מעשה זה משהו שהוא בעצם מכוון מלמעלה. ולכן באו האיסורים. אם הכל היה בסדר, האדם לא היה משתנה. ברגע שמשהו מתחיל להיות לא בסדר, האדם מבין, רגע, יש פה איזשהו בעיה, צריך להיות שינוי. הגאולה האמיתית היא צריכה להיות מההתעוררות של הנשמה, שתקדם לאיסורים שישתחים מלמעלה על מנת לעורר. שימו לב, זה עמוק קצת. אם עכשיו הקדוש ברוך הוא שולח איסורים לאדם, האדם מבין את האיסורים והאדם עושה שינוי, זה מהלך אחד. זה נקרא שעכשיו הרע דוחף את האדם לעשות טוב. אבל יש עוד סיבה שהאדם יעשה טוב, נקרא ללכת מחיל אל חיל. טוב לו, אבל אומר אני רוצה יותר טוב. ואז הוא דוחף קדימה את העבודה. עכשיו שימו לב, זה מה שכתוב, אישה כי תזריע וילדה זכר. דהיינו, הנשמה שהיא בחינת אישה ונוקבה לגבי הקדוש ברוך הוא, כי תזריע, שתתאווה לקדוש ברוך הוא, בזה היא מזרעת הכוונה, התעוררות מהלמטה, בחינת מים נוקבים בהתעוררות מיתת הלילה, אזי וילדה זכר. דהיינו, גאולה משובחת, מבחינת חסדים רבים שמרזים על זכר. אבל אם האיש מזריע תחילה, כן? יולדת נקבה. זאת אומרת, כביכול, האיש מזריע, הקדוש ברוך הוא זה שגורם
לאיסורים לבוא, אז זה גאולה שבאה משום שההתערותא דלעילא קדמה, ולכן זה גאולה זמנית. עכשיו, כל השירות שהיו עד עכשיו היו בלשון נקבה, כמו שכותב המדרש, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. כן? לא כתוב שירה חדשה, אלא כתוב שיר חדש. למה? לעתיד לבוא זה יהיה שיר חדש, אבל עד עכשיו זה שירה. ולכן אומר המדרש, רבי ברכיה ורבי יהושע בן לוי, למה נמשלו ישראל כנקבה? מה נקבה זו טוענת ופורקת, מתעברת ויולדת, טוענת ופורקת, וחוזרת ופורקת, ושוב אינה טוענת? זאת אומרת, אישה, נגיד אפילו שיש לה 10 ילדים, מתעברת, יולדת, מתעברת, יולדת, מתעברת, יולדת, בסוף היא מתעברת ויולדת וזהו, לא תתעבר יותר. אז כך ישראל, משתעבדים ונגלים, משתעבדים ונגלים. אף אחד לא יכול לשעבד את ישראל שיעבוד עולם. כל הצרות של עם ישראל הן זמניות, כי האמת היא, המציאות האמיתית שלנו זה מציאות של גאולה, לא מציאות של גלות. אבל העתיד לבוא, אז לא ישתעבדו יותר לעולם. אז בעולם הזה, שעל ידי שצרתם צרת נקבה, אז בסופו של דבר יולדת. מה זאת אומרת? המציאות הזו של צרה שהיא בחינת נקבה, היא זמנית, היא לא משהו שהוא ארוך טווח. אז לכן גם פה אומרים שירה לפניו בלשון נקבה. אבל העולם הבא, לעתיד לבוא, הדי שצרתם אין צרת יולדת, הם אומרים שירה בלשון זכר, כמו שכתוב, ביום ההוא יושר השיר הזה בארץ יהודה. עוד פעם, שיר ולא שירה. זאת אומרת, שיר זה משהו שהוא קבוע, משהו שהוא נצחי. בכלל, אישה, פעמים טהורה, פעמים טמאה, אבל בעת ההיא גאולת ישראל הייתה בחינת התערותא דלעילא, ולעתיד לבוא בגאולת המשיח תהיה העבודה בבחינת התערותא דלתתא, ונזכה לשיר חדש. אז בעצם כתוב, אישה כי תזריע וידה זכר, אז בעצם ההתערותא צריכה להיות התערותא מלתתא, ולא התערותא מלעילא. זאת אומרת, צריך להיות משהו בתוכנו שרוצה את הגאולה. ואם ממש רואים את הדברים האלה, קוראים לפנינו, זכינו לבוא לארץ ישראל, זכינו כל כך הרבה דברים, אבל עדיין כל הזמן מחכים שיהיה איזה סימן מלמעלה שתתעורר הגאולה, ולא מחכים שיהיה, לא עושים את הפעולות להביא את הגאולה. ופה בעצם יש עצירה בכל המהלך. ברגע שעם ישראל יחליט שהוא פועל, הגיע הזמן, והוא צריך לפעול מלמטה להביא את הגאולה, וזה יהיה בראש אחד, הגאולה תהיה חייבת לבוא. אז אישה כי תזריע. יש פה רמז נפלא בדבר הזה. שבשפלנו זכר לנו. היינו, כשאדם הוא במצב של שפלות לגבי הקדוש ברוך הוא, ולא בבחינה של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אדם כזה שהוא בשפלות, שהוא בענווה, הוא זוכה להשראת השכינה עליו. כמו שכתוב, כי כה אמר רם וניסה שוכן עד וקדוש שמו, מרום וקדוש אשכון, ודקה ושפל רוח, להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נדכאים. זאת אומרת, בבחינה הזו, שאדם הוא שפל, נעשה מזה בחינת זכר, שמשפיע שפע חיים בכל העולמות, וכל השפע הזה על ידו. אבל אם יש מצב של אישה כי תזריע, היינו, שמתהווה לקדוש ברוך הוא, שמכיר ערך שפלותו וערך גדולתו יתברך שמו, יודע, אני, איפה אני ומה אני, הקדוש ברוך הוא רם בניסה, אדם כזה זוכה להשראת שכינה עליו, אדם כזה כתוב וילדה זכר, אדם שזוכה למדרגה שנעשה זכר, שידו יורד השפעות וחיים לכל העולמות. אז אם כן, בשיעור הזה אני רציתי לדבר מאוד על כל הנושא הזה של היצירה של האדם, אישה כי תזריע וילדה זכר. אז יש פה המון המון רמזים, בעיקר במדרש, שמדבר על כל מה שקורה בעצם בתהליך יצירת הוולד,
מכיוון שהאדם הוא עולם קטן, לעומת העולם הגדול שזה העולם בעצמו, אנחנו רואים הרבה מאוד הגבלות בין האדם לבין העולם, מבחינת מבשרי איך זה אלוה. אז כותב רבנו בחיי, קדמה האישה להזריעה יולדת זכר, שנאמר אישה כי תזריע וילדה זכר. קדם האיש יולדת נקבה, שנאמר ואם נקבה תלד ותמאה שבועיים כנידתה. ולא הזכיר את הזרעתה פה, אלא כנידתה. מעשה ניסים עושה הקדוש ברוך הוא עם התינוק הזה. אדם שהוא נתון בבית הסוהר, יום אחד, שים אותו בבית סוהר, נפשו מפרקשת לצאת. התינוק הזה, 9 ימים, נמצא בתוך רחם אמו, והקדוש ברוך הוא משמר אותו, והוא לא רוצה לצאת. לא רק שהוא לא רוצה לצאת, כתוב במדרש שאין לך ימים טובים לאדם כמו הימים שהוא נמצא ברחם אמו, שאוכל מה שאמו אוכלת ושותה מה שאמו שותה, ומלאך מלמדו את כל התורה כולה, וצופה ורואה מסוף העולם ועד סופו. אם כן... ואם זה אישה? אה? ואם זה אישה נקבה? גם כן. מה לא יודעים את כל התורה? שהכל נהיה בדברו. את התורה שלה, מה שהיא צריכה לדעת. היו לנו נשים כמו דבורה הנביאה, שידעו את כל התורה כולה. מה, מה ש... כל התורה כולה. מה? כל הש"ס, בבלי, ירושלמי, תנ"ך. כל מה שהוא צריך לדעת בעולם הזה, כן. בעצם אתה יוצא מהדבר הזה, שכאשר האדם לומד תורה, הוא רק נזכר במה שהמלאך לימד אותו. הרי הייתה סתירה באמצע, שהסתירה הזו משקחת את, את האדם, את כל מה שהוא למד. שואל בזוהר הקדוש, שואל רבי אלעזר את אבא שלו, את רבי שמעון, אומר לו, אבא, זה נראה לי קצת בזבוז אנרגיה. אני אומר את זה במילים שלנו. בשמה משכיח אותו המלאך את כל התורה? שישכיח אותו חצי תורה, ואז את החצי השני שילמד פה בעולם הזה. אז הוא אומר, פירוש מדהים. הוא אומר, הודע לך, כשהאדם עכשיו שוכח את כל התורה והוא לומד, יש לו שמחה. הוא קורא לזה חדוותה דשמעתתה. יש לו שמחה שהוא נזכר במה שהוא שכח. הוא אומר, קח לך אדם שהוא למד משהו, ופתאום הוא שכח את זה. עכשיו, הוא רוצה להיזכר במה שהוא, זה משגע אותו. יש לו, הוא עושה מאמץ מאוד גדול להיזכר במה שהוא פעם ידע. כי נו נו, זה בשפה, שלי, נו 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 נו, עד שזה בא לו. אומר, זה הדרייב הזה נקרא חדוות לשמעת התווה, שהוא מקבל את הנזכר בדבר, זה נותן לזה מין הקלה כזו גדולה. הוא אומר, ככה זה האדם. כשאדם עכשיו לומד איזה משהו, והוא כבר ידע את זה הרי ברחם אמו, זה נותן לו שמחה מאוד מאוד גדולה. הוא אומר, אם היית, אם המלאך היה רק משכיח אותו חצי מהתורה, לא היה לו את הדרייב ללמוד תורה. אבל שישכיח אותו את הכל, יש לו דרייב מאוד חזק ללמוד תורה, ולכן האדם יכול לשבת 80 שנה בללמוד תורה. כן, יום ולילה, אתה רואה צדיקים, הנה ראינו הרב קניבסקי, כמה הייתה אהבה שלו לתורה. לא היה יכול להיות דבר כזה שאדם כל כך יהיה דבוק בתורה, אם לא שהמלאך השכיח אותו את כל, את כל הלימוד. לכן היו גם כאלה, יש סיפורים כאלה של ילדים שכביכול נמלטו מהסתירה של המלאך, וכבר בגיל צעיר הם ידעו לדקלם גמרות וזוהר ודברים שאיפה הילד נתקל בהם בכלל. באומות העולם ידעו לדקלם שפות וידעו ליצור יצירות מוזיקליות. כל זה כביכול הסתירה של המלאך לא פגע בהם, אבל אצלנו ידוע הסיפור עם האדמור מבלז, שבא אליו ילד כזה, הוא אמר, אצלנו רגילים לעמול בשביל ללמוד, ונתן לו מכה על השפה, ושכח מיד את כל מה שהוא היה זוכר. אם כן, יוצא פה שבעצם החדוותא דשמעתתא היא באה בזכות השכחה הזו שמשכיח אותו המלאך. בכל אופן, יש בגדול
שלושה עולמות שחולפים על האדם. יש את העולם שלו בבטן של אמא שלו, שזה עולם בפני עצמו. יש את העולם שלו בעולם הזה, ויש עולמו בעולם הבא. הרבי, הרב בחיי, הוא בעצם מרחיב מאוד ברעיון הזה, הוא מדבר על שלושת העולמות האלה. אז קודם כל, העולם הראשון, שזה העולם של הילד, של העובר, במאימו, זה נקרא עולם היצירה. זה תחילת ההוויה, ובעצם בו יכיר האדם, זאת אומרת, שיסתכל עליו בחוץ ויראה את הרקימה של העובר, ואיך מטיפה אחת סמוכה נהפך לעובר עם לב פועם, מוח משוכלל ואיברים וחושים. תבינו, יש בעובר, שהוא יוצא לאוויר העולם, 50 טריליון תאים. טריליון זה 1,000 מיליארד, מיליארד זה 1,000 מיליון. עכשיו, כל תא כזה זה דבר מורכב. יש שם גרעין, יש שם ציטופלזמה, יש שם ריבוזומים, יש שם מיטוכונדריה, יש שם תאי גולג'י, יש שם מלא דברים. בתוך הגרעין מקופל חומר גנטי, ה-DNA מקופל בפנים, בתוך הגרעין. אומרים המדענים, תיקח חומר הגנטי הזה ותשים אותו חלבון על ככה, יצא 1.20 מטר מגרעין אחד. 1.20 מטר כפול 50 טריליון תאים, ויש אפילו שיטות שאומרות שיש 100 טריליון תאים, זה, תחשבו כמה זה, זה 60 טריליון מטר. זה המרחק לשמש וחזרה כמה פעמים, אלפי פעמים היקף כדור הארץ בתינוק אחד. עכשיו, מישהו היה צריך לסנטז את החלבונים האלה, לשים אותם אחד על אחד בצורה הזו. תחשבו איזה פעולה מטורפת רקימתו של עובר. וזה בסופו של דבר, אחרי שחיברת את כל החיבורים האלה, הוא צריך גם כן לחשוב, לדבר, לראות, כל דבר כזה, זה פעולות לגבי פעולות. זה מהנשמה אבל. כן, אבל הנשמה צריכה להיות כלי, צריכה שיהיה כלי מוכן לגילוי הזה. זאת אומרת, תיקח עכשיו חשמל, שזה במשל הנשמה. תשים אותו בפריג'ידר מקולקל, משהו שרוף שם, הוא לא עובד. אם הגוף לא היה נרקם בצורה כל כך מופלאה, כן? אם יש תינוק שהוא נולד, אנחנו מתפלאים, איך זה יכול להיות? זה שזה כל כך מושלם ופועל ברוב המקרים, זה הפלא הגדול. זאת אומרת, רחם האישה והעובר בגדל, בבריאה. אין פלא יותר גדול מזה. איך 50 טריליון תאים יכולים להסתדר בתשעה חודשים בלי שום בעיה. כן? אין מכונה כזו משוכללת. אז האדם מסתכל רגע על הדבר הזה. אתם יודעים שאחרי 41 יום, כמניין אם ימים, מתחיל ליבו של העובר לדפוק, לפעום. אין שם עוד כלום, זה רק רקמה פועמת. עדיין עוד לא הגיע כמעט התמיינות בכלל בדבר הזה. ועדיין אנחנו כבר רואים לב פועם ואפשר למצוא את הפעימות האלה עם מכשירים. אז אם כן, נפלאות הבורא התברא, המעשים מתבטא פה באותו עובר. שלב אמר דוד המלך עליו השלום, עודך על כי נפלאות, על כי נוראות נפלאתי, נפלאים מעשיך ונפשי יודעת מאוד, לא נכחד עצמי ממכה, אשר עושיתי בסתר, וקמתי בתחתית. תראו איזה לשון, דוד המלך מדבר על החוכמה, על הנפלאות, שמתבארים מתוך התכונה הזו של היציאה לעובר. מספיק שהאדם התבונן קצת בחוכמה האדירה שבו נברא יצור אנושי במאימו, ורק מזה יכיר את החוכמה האינסופית של בורא עולם. זו הסיבה למה תקנו אנשי כנסת גדולה בתחילת הברכה שבכל יום, אשר יצר את האדם בחוכמה. אין חוכמה כזו. זו חוכמה מופלאה. אגב, המילה חוכמה היא תמלא אותה, ח' י' ת' כ' פ' מ' מ' אי יוד, עולה גימטריה בדיוק 613,
כנגד תרי"ג מצוות, דהיינו החוכמה במילואה זה תרי"ג מצוות. ובסופו של דבר חותמים הוא מפליא לעשות, כן, מפליא לעשות, זה לא, יכול להיות, אתה אומר לך, הוא מפליא לעשות, מה? יש משהו שהוא לא מפליא לעשות, אבל באמת, המציאות הזו של הגוף והבלנס האדיר שיש בתוך הגוף, זה בהחלט מפליא לעשות. אז לכן, מזכיר קהלת, כאשר אינך יודע מה דרך הרוח בעצמים, בבטן המלאה, ככה לא תדע את מעשי האלוהים אשר יעשה את הכל. זאת אומרת, הוא משווה את העשייה של הכל, של כל הבריאה, למה שקורה ברחם האישה ביצירת הוולד. כל מעשה אלוהים הוא נסתר ונפלא, ואין לך ראיה יותר גדולה מאשר מה שקורה לעובר במאימו, שכל העניינים שלו הם ממש נס אחד גדול. איך הוא מתקיים בתוך בטן אמו, מה הסיבה שבסופו של דבר הוא יוצא החוצה, ובכלל, איך זה יכול להיות שהוא מקבל מאמא שלו את האוכל, באיזה בלנס, מה הוא יכול לקחת, מה הוא לא יכול לקחת, הכל דברים מפליאים. וממשיל את זה לדוד המלך, דרך הרוח, הוא אומר שמה, מה דרך הרוח בעצמים? לבאר, כי הוא דבר נעלם כעלמת דרך הרוח. אנחנו לא יודעים איך הרוח זזה, כן, זה לא, בשבילנו זה לא משהו גשמי שאפשר להבין, אבל הנה, זה זז, זה פועל, וגם אותו דבר זה העובר. הוא גדל, ובסופו של דבר, כמעט כל אישה יכולה בסופו של דבר ללדת, ולהיות בעצם הדרך למכונה המופלאה הזו לעבוד ולפעול. אז על העולם הזה של עולם הבטן אמו, על עולם הרחם, הוא מזכיר, סחורנה כי כחומר עשיתני ואל אפר תשיבני, הלא כחלב תתיכני, כחלב תתיכני וכגבינה תקפיאני, אור ובשר תלבישני ובעצמות וגידים תשוחחני, חיים וחסד עשית עמדי ופקודתך שמרה רוחי. פה על הפסוק הזה חז"ל מעריכים המון המון, מסבירים בכלל את כל הבלנס שקורה בגוף האם, נראה עד כמה נספיק לדבר בזה היום, אבל פלא פלאים. איפה הפסוק הזה? מה זה? איפה הפסוק הזה? איוב. איזה פרק? יוד תת. לא, סליחה, איוב יוד, פסוק תת. והוא העולם שבו האדם עומד זמן קצוב 9 חודשים, אתם יודעים, אבל לא כל העוברים 9 חודשים. האריזל מזכיר שיש עוברים שיוצאים אחרי 7 חודשים, יש כאלה אחרי 9 חודשים, ויש כאלה שיכולים להישאר 12 חודש ברחם האם, אבל בעיקר רוב הנשים יולדות אחרי הריון ימים. כמה זה הריון ימים? 271 יום כמניין הריון הם יולדות. 9 חודשים שבכל אחד פחות או יותר 30 יום, 9 כפול 30, הרי 270, הכולל 271, זה הריון, וזה גם הסוד של זרע. זרע זה זה רע. דהיינו, הזה נכנס לתוך ההיריון. זאת אומרת, הזרע עצמו הוא בעצם מוליד בסופו של דבר ילד שהוא יהיה עירום ועריה. עירום גם כן רע, עם רע רע, אחד רע של ההיריון, אחד רע של הזה רע, ונשאר אותיות היום, כן? אז תשימו לב, מעירום נשאר ו, מעירייה נשאר י ו-A, אותיות היום, וזה בסוד, שבעצם בידעת היום, והשבות הלבבך. מה צריך לדעת היום? אדם צריך לדעת מה התיקון שלשמו הוא בא לעולם. הזוהר, באחד המקומות שמסביר מה תפקידו של האדם פה בעולם הזה, אחד הדברים שהוא אומר, אתה צריך לדעת למה הגעת לפה. מה התיקון שלך? לאיזה עניין באת לתקן כאן? כן? אז בכל אופן, שמה ברחם, אין לו שם לא שכל ולא דעת ולא שום הכרח. כל התפקיד שלו שם זה לגדול.
לגדול, ובינתיים הוא מקבל כאילו, מכניסים לו בתוך הראש אינפורמציה. איזה אינפורמציה מכניסים לו? אינפורמציה אפיגנטית. דהיינו, כל מה שהוא צריך לדעת בהתנהלות פה בעולם הזה, שבעצם עברו כל אבותיו עד אדם הראשון, אז מה שהוא צריך לדעת מונחת לו לתוך מה שנקרא תת מודע, בחלק שאנחנו קוראים לו לא מודע, כן? ואין לו שם לא שכל ולא דעת ולא שום הכרח, ותפקיד המוח להיות אחרי הגדילתו, בעוד הרוח והנשמה הם מעל ראשו, בסוד נר דלוק מעל ראשו, ואם היה תלוי ברצונו, היה עומד שם לעולם. אם אדם היה תלוי בעצמו להיות אצל אמא שלו או לא, כל עוד יכולה להחזיק אותו, היה נשאר שם. למה? עם רבי המלאך. אה? עם רבי המלאך. לא הבנתי. הוא נמצא שם עם רבי המלאך. אה, כן, יש לו רבי שהוא מלאך, כן. נכון? לא רק זה, אין מס הכנסה, אין דאגות, אין כלום, הכל תותים. שם המזונות מצויים במזון האם, וחז"ל אומרים, אין לך ימים טובים לאדם כמו הזמן שהוא במימו, שאין לו דאגות ולא חסר לו כלום להתפתחות שלו. הוא גדל מיטה 1-50 טריליון תאים בתשעה חודשים, וגם רואה מסוף העולם ועד סופו, מלאך מלאות כל התורה כולה. זאת אומרת, יש לאדם גוף ונשמה, הגוף עצמו גדל, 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 בקצב מטורף. אם אני הייתי גדל בקצב הזה, בתשעה חודשים הקרובים, הייתי כנראה בערך 18 פעם משקל כדור הארץ אחרי תשעה חודשים. כן? תחשבו, כפול 25 טריליון, מה זה? מה זה אומר? 100 קילו כפול 25 טריליון, אני לא יודע כמה, מה המשקל שזה. ולעומת זאת, הנשמה גם כן באותו זמן היא בלימוד מאוד מאוד גדול. עכשיו, החיבור הזה ביניהם בזמן הלידה, הוא חיבור שבאותו רגע האדם נכנס לתוך העני שלו. מה זאת אומרת? עד שהוא, כל עוד הוא בתוך מאימו, הוא לא יודע להבדיל בינו לבין אימא שלו. הם ישות אחת, כן? הוא בר במאימו, הוא כמו איבר של אימו. לכן, בן פקוע ששוחטים את האימא כביכול, הוא תר לאכול גם את העובר שבבטנה. שחיטת האם מתירה אותו, לכן רק דרבנן אוסרים את זה, שלא ייראה שאוכלים איבר מן החי. אבל, לכאורה, השחיטה של אמא מספיקה, למה? כי זה אחדות אחת. ברגע שהוא יוצא החוצה, אותו נר שהיה מעל ראשו, שהנר הזה זה ראשי תיבות, נשמה, רוח, באותו רגע הסתירה שם היא בעצם מכניסה את הנר הזה לתוך הגוף עצמו, ובאותו רגע התינוק בוכה. למה הוא בוכה? פתאום הוא מרגיש את הלבד. פתאום הוא מרגיש את האני שלו. עד עכשיו הוא היה בבחינת נשמה באשכול הנשמות, קשור לשורש נשמתו, אחר כך ברחם הוא עדיין לא ידע להפריד בינו אימו, זה היה אחדות אחת, וכשהוא יוצא החוצה, זה הפעם הראשונה שהוא חווה את המציאות של האני הזה לבד, וזה קשה מאוד. זאת אומרת, והאדם, התפקיד שלו בסופו של דבר, הוא לחיות פה, ליצור משפחה, ליצור שבט, להפוך לצדיק, ועוד פעם להתקלל, וחזרה לסוף. קשה מאוד לנשמה, אין לך דבר יותר קשה מהדבר הזה. בעצם הוא לבד רק בפרק חיים פה של 80-90 שנה, שאדם חי פה בעולם הזה, הוא בעצם מרגיש את הלבד שלו, וכל הזמן הוא בונה את האחדות. לכן הדבר של שמע ישראל, אמירת שמע ישראל, היא כל כך חשובה בתוך התפילה היהודית, מכיוון שזה בעצם מלמד על האחדות. שמע ישראל, שמע ישראל, השם, שם הרחמים, אלוהינו, שהוא שם הדין, זה הכל אחדות אחת. אם אנחנו נדבר על העולם הקטן, היד, הרגליים, הגוף, הלב, כל אחד בפני עצמו, לא. 25 טריליון תאים, כל אחד עצמו, לא. אנחנו כולנו, כל ה-25 טריליון תאים, 50 טריליון תאים, הכל אחדות אחת. ויתרה מכך, כל עם ישראל, זה כביכול נשמה אחת, כן? הכל בסופו של דבר מגיע למה שנקרא סוד האחדות. אז כמו שאמרנו, אם זה תלוי ברצון שלו, נשאר שם במאי אמו, לא צריך ללכת לשום מקום, וכאשר ייפרד,
זאת אומרת, הוא יוצא מלחם אמו, הוא אנוס ומוכרח, זה לא בבחירתו, אלא כביכול הצירים דוחפים אותו החוצה, כמאמר חז"ל, על כורחך אתה נוצר, כביכול הוא לא רוצה לצאת החוצה. וכן, יבכה ויצטער כשהוא נולד, להורות, כך אומר רבי חיה, שהעולם הזה הוא עולם הצער והמאומה. לא קל פה, פה בעולם הזה, התלאות, כל אחד יכול לספר את החבילה שיש לו על הגב, כן? אז הוא יוצא מעולם שיקולו רוחנית וגשמית לעולם של מאבקים בלתי ידוע, חסר ישע לחלוטין בצעירות שלו. כלומר, תינוק יוצא פה לעולם הזה לנבי התלאות, אבל בהתחלה, בשנתיים הראשונות, אם אין עליו שמירה יומיומית, שעה שעה, אין לו קיום בכלל. לאט לאט הוא מקבל את העצמאות שלו. תחשבו עכשיו אם תינוק היה רגל, יוצא מרגל, מתחיל ישר לרוץ. איזה רוע היה בעולם. עדיין יש לנו תינוק של החוסר ישע, ועדיין יש אנשים רעים ורשעים בעולם הזה. אז תארו לך מה קורה אם היה, ישר היה נולד עם הכוח שלו. באותו עולם היצירה של הרחם, העובר נולד, זה העולם הזה. יתרון. אז יש מעלה לעולם שבא ממנו, כי בעולם הזה, כמו שהגוף שלו גדל שם, הולך וגדל, ומרבה החוק מתחכם, אבל הפעם זה מהכוח שלו. זה לא כאילו, ברכב של האמא הזה, מזריקים לו, זה לא עכשיו תלוי ביכולת קליטה שלו וכו' וכו'. מזריקים לו את המוח. מה שהוא צריך לעשות. פה, בעולם הזה, זה כבר תלוי בו. כמה הוא שקדן, כמה הוא רוצה ללמוד, וכיוצא בזה. אז לכן, מה שאדם משיג בכוח עצמו, יש לו איזה קניין. כן, אדם אוהב את מה שהוא משיג בעמל שלו, יותר מה שהוא יקבל המון, המון בחינם. כל הזכויות שמורות. אין הזכויות שמורות. מה עשית פה? סך הכל אתה רק נזכר מה שהמלאך לימד אותך. אין זכויות שמורות. כן. מה המאמץ הזה? זה שאתה מפנה לך זמן לחוכמה. כל הדברים האלה יוצרים לך זכויות במה שאתה, מה שאתה אומר. אבל באמת, הזכויות של מלך מלכי על מלכי. מה אתה יכול לחדש פה בעולם? יכול לחדש משהו? אנחנו בדורות האלה יכולים לחדש משהו שהאמוראים והתנאים לא פיינחו ופרשו. מה אנחנו, מה חיים? כן, יוצא פה שבעצם האדם משיג בכוחות עצמו, זה הדבר החשוב. אבל יש זמן קצוב לכל הדברים האלה. ימי שנותינו בהם 70 שנה והיא גבוהות 80 שנה, ורבם עמד ועוון. אתה יכול להספיק את הגבול של הבריאה, וכמה חומה יש בבריאה, וכמה אינפורמציה יש בבריאה, כמה שלא תלמד וכמה שלא תעשה, זה כטיפה בים. וכאשר האדם נפרד מהעולם הזה, אז עוד פעם הוא אנוס. כמו שאדם לא רוצה לצאת מהרכב של אמא שלו, גם לצאת מהעולם הזה הוא לא רוצה. לכן אומרים חז"ל, על כוחך אתה נוצר. כן? ועל כוחך אתה חי, ועל כוחך אתה מת, כן? הכל זה בלי כוח, כי אם עכשיו היו נותנים לאדם בבריאות להיות פה בעולם הזה בזמן בלתי קצוב, אני נשאר, הוא לא יודע איפה הוא הולך, הוא לא יודע מה הוא יעשה, עדיף כבר, אני פה, אם אני פה, אני נשאר פה. ואז מן העולם הזה הוא נעתק עוד פעם לעולם. זה העולם השלישי, שזה העולם הבא. שם לכאורה אין זמן קצוב ואין לתענוג הזוכה בו סוף ותכלית, כי ישולם לו שכר צדקותיו אשר עשה בעולם הזה. אבל מה הקשר בין העולם השני לעולם השלישי? אתה בונה את העולם השלישי שלך בעולם השני. זאת אומרת, על ידי המעשים אתה בונה את הצלם של הנפש שיהפוך להיות החלוקה דרבנן שלך.
על ידי הדיבורים אתה בונה את הצלם של הרוח שלך, שזה יהפוך להיות החלוקה דרבנן שלך. ועל ידי המחשבות והכוונות, אתה בונה את הצלם של הנשמה שלך, וזה בעצם מה שאדם בונה. שימו לב, אנחנו נמצאים בבנייה מתמדת. מה זאת אומרת? יש לך על המצח קווים, נכון? למה הקווים שלך שונים מהקווים שלו? והקווים של שניכם שונים מהקווים שלי? כל אחד הרוויח את הקווים האלה בצורה אחרת. אחד היה מודאג, פחות מודאג, אחד היה שמח, המצח שלו היה מתרחב ככה. אחד היה עצוב, המוח שלו, המצח שלו... בקיצור, לאט לאט עם הזמן, כן, כמו חריצים שיש באדמה בתוצאה מהגשמים, מהנהרות שעוברים בערבה, מה שנקרא, אז המים חורצים את האדמה. אותו הדבר, הרגשות שלנו חורצים את האור שלנו. ולאט לאט, אחרי גיל 40, הם מייצרים איזשהו צופן מובהק לאדם לפי הרגשות שלו. זאת אומרת, באיזשהו צורה, האור שלנו מחורץ בהתאם לרגשות שלנו. אנחנו בעצם בונים את הצורה שבה אנחנו נראים. יש לנו בידיים, ברגליים, במצח, בעיניים, באוזניים, כפות הרגליים, כל מיני מקומות שבהם יש שינויים בהתאם להתנהלות שלנו פה בעולם הזה. עד כדי כך שאפשר גם לגלות בחריצים האלה ובסימנים האלה עדויות למה שקורה באיברים הפנימיים שלך. למשל בלשון, אתה יכול לראות מה קורה לאדם, בלבלב שלו, בלב שלו, בריאות שלו. אפשר לראות רגשות בלשון, אפשר לראות בעיות חוט הסדרה בלשון, פלא פלאים. זאת אומרת, יש לנו הרבה דברים חיצוניים שהם מושפעים ונבנים כתוצאה ממה שקורה. עכשיו, מהו המהלך שמעורר את הכל? כל הלך רוח. מהו הלך רוח של בן אדם? מה עם האמונות המקבילות שיש לו בראש? מה עם האמונות הטובות שיש לו בראש? הדבר הזה ישפיע על רגשות, שישפיע על תחושות. אם כן, קודם כל אמונות, אחר כך רגשות, אחר כך תחושות. התחושות האלה בסופו של דבר, הם ייצרו משהו פיזי שניתן יהיה לראות ולחוש אותו. כאשר האדם נפטר, החריצים האלה שנעשו כל הזמן בחיצוניות של הגוף, הם נעשים גם בצלם שהוא משהו רוחני. כאשר האדם נפטר, הגוף קודם כל נשאר פה בעולם ונרקב, בסופו של דבר יש רק עצם הלוז שהיא שורש החושים, ולעומת זאת, הצלם שלו יעלה יחד עם הנשמה, עם הרוח, ואחרי שנה גם עם הנפש, וייצור חלוקה דרבנן לאותו אדם, שזה בעצם הגוף האסטרלי הרוחני, שאיתו האדם יקבל שכר או עונש בעולם הבא. אז אם כן, יוצא שאנחנו כל הזמן ביצירה, אנחנו הציירים של עתידנו. אנחנו הציירים של הגוף שלנו, הפיזי, אנחנו גם הציירים של העולם הבא שלנו, כן? ולכן אנחנו רואים שבעצם העולם השני והעולם השלישי, יש שם קורולציה מאוד מאוד מדויקת בדבר הזה. מה שאתה עושה בעולם הזה, זה השכר שתקבל בעולם הבא, כן? העולם הזה יש בו חושך ואור, אגב, אור ועוד חושך, גימטריה 541, זה גימטריה ישראל. לרמוש ישראל, יש מהם שהולכים לאור, יש מהם שהולכים אל החושך, ויש כאלה שבגלל החושך הולכים אל האור. אז אם כן, העולם השלישי זה עולם שכולו טוב, שכולו ארוך, שכולו אור, ואין בו חושך. אז בואו נעזור רגע לעולם השני. לעולם של הרחם. כמה נפלאות ברא הקדוש ברוך הוא ברחם האישה, שיהיה מסוגל להכיל בתוכו
את העובר, ולא ייפול העובר הזה, ולא יידחה על ידי הגוף. כותב המדרש ככה, בויקרא רבה. אישה כי תזריע וילדה זכר. עדה עוד הכתיב, חיים וחסד עשית עמדי, ופקודתך שמרה רוחי. אמרתי מקודם שעל הפסוק הזה יש הרבה מאוד פירושים במדרש, שבעצם אני חושב שכל הביולוגים של התקופות האחרונות צריכים ללמוד את הפסוקים האלה. אז בעצם מה הוא אומר פה? מה הוא אומר פה איוב? הצבת את דפוס תוארי ועשית אותי כאותו דפוס תואר שרצית, כיוצר העושה בחומר בפועל ידיו. זאת אומרת, עכשיו תקראו פסל. פסל לוקח את החומר הבסיס ויוצר פסל. הוא לא יכול לדבר בתוך הפסל הזה גם את האיברים הפנימיים, את הלב, את הריאות, שכל אחד מהם זה דבר מורכב מאוד, כן? אז כיצד בעצם העובר הזה הוא נעשה? אז הוא אומר, זה לא מחומר מוצק מראשו, אלא בהתחלה זה כמו חלב מותח, אלא כמו נוזל שהוא מותח, וכביכול נוצר בסופו של דבר יציקה. בסופו של דבר מהחלב הזה נהפך להיות לגבינה מוקפת מאותו חלב. אבל פה זה לא רק זה, בכל אחד מהיצירה הזו, בני אדם שנוצרים, יש לפחות חמש חלקים. יש את המח עצמות, יש את העצמות, יש את הגידים, יש את הבשר, יש את האור. עכשיו נראה כאילו אור זה חתיכה אחת. אתם יודעים כמה שכבות יש לאור? איזה, זה האיבר הגדול ביותר בגוף האדם. זה האיבר שהתפקיד שלו לשמור על האדם מבחוץ. מורכב מאוד אור. ישנם חומרים שיכולים להיכנס דרך האור, ישנם חומרים שיכולים לצאת דרך האור, ישנם כאלה שלא יכולים. וזה בדיוק הגודל של הנקבים מותאם למה שיכול לצאת, מה שיכול להיכנס. תחשבו, וירוס שהוא קטן מאוד, הוא לא יכול להיכנס דרך האור של האדם פנימה. אוי ואבוי אם היה מצב כזה שווירוס היה נכנס דרך האור של האדם פנימה. כולנו נדבקים. למה הווירוס של הקורונה צריך להיכנס דרך האב, דרך הפה, דרך מקומות כדרך העיניים? הוא לא יכול להיכנס ישר דרך אור. אם אתה מוגן בפה ונוגע במישהו, לא יקרה שום דבר. האור יכול להגן גם כניסה של דברים קטנים כמו וירוסים בתוך גוף האדם. אומר רבי אבא בר כהנא, אמר תלת, שלושה דברים הם בנוהג שבעולם. ככה, אם נותן אדם ארנקי של מעות, נותן פה של הארנק הזה למטה, כך עכשיו ארנק של כסף, ותהפוך אותו, בלי ריצ'רץ', כן? מה יקרה לכסף? ישפך. הוא שואל, אין המעות מתפזרות? בטח שמתפזרות. אם כן, הוולד שרוי במאימו, פי הרחם הוא כלפי מטה. איך זה יכול להיות שהוא לא נופל? אתם יודעים, אצל פרה, היא בנויה ככה לאורך, אז בסדר, אין לחץ על הרחם ליפול, זה צריך לצאת כאילו לכיוון ההוא. אבל אצל אישה שהיא הולכת, היא שוחה, היא עושה דברים תוך כדי ההיריון, איך זה שהוולד לא נופל? מה סוגר אותו שלא ייפול? אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא משמרו שלא ייפול וימות. זה לא שבח? הרי חיים וחסד עשית עמדי. זאת אומרת, אדם, דוד המלך, או איוב במקרה הזה, הוא מודה, הקדוש ברוך הוא, חיים וחסד עשית עמדי. אם לא היית עושה איתי חיים וחסד, אני לא הייתי מחזיק מעמד ברחם של אמא. רבי אבא בר כהנא אמר דבר אחר, בנוהג שבעולם, בהמה זו מהלכת רבוצה והוולד נתון בתוך מאה כמין שק. אוקיי, אז אנחנו יכולים להבין, כמו שאמרנו, למה הוא לא נופל. פי רחמה בגובה שבן ירקותע מתחת לזנבה, והוולד מצוי בעומק למטה מן הפתח, לכן כשהיא מהלכת והרחם והוולד שבו נעים ונדים מצד לצד, אין הוולד נופל מפתחו, כן? אז מטבעו של דבר, האישה הזו שמערכת שקופה והוולד נתון בתוך מאיה, וברחם שהפה שלו כלפי מטה, כשהיא הולכת הרחם והוולד שם נדים ונעים,
בגלל כוח הכתיבה, לוחצים, הכבידה, לוחצים כלפי מטה, ששם הפתח, הקדוש ברוך הוא משמרו שלא ייפול, דרך הפתח וימות. עוד פעם, חיים וחסד עשית עמדי, השתבח שמו, איזה פלא. רבי אבא בר כהנא אמר דבר נוסף, בנוהג שבעולם, בהמה זו דדיה במקום רחמה, והבנה גיונת במקום בושתה, כן? איפה הדדים של הבהמה? קרוב למקום בושתה. אבל האישה, המקום שהיא מניקה זה מקום גבוה, ליד הראש, כן? הוולד יונק במקום כבוד, מקום, לא במקום בזוי, זה לא חסד. עוד פעם אומר, חיים וחסד עשית עמדי. יש עוד שאלה, לפי מה שכתוב בשאר הכוונות, הוא מסביר שם שהדם של האישה, דם הנידק, כשהאישה היא נמצאת בהיריון, אז כבר האדם הזה, מה שהיה צריך לצאת, עולה למעלה, נאחר, ונהפך להיות לחלב. זאת אומרת, יוצא מפה שהחלב זה דם שנאחר, אוקיי? זה סוג של דם. אז אם כן, יוצא שאלה גדולה מאוד. מה קורה? הדם של האישה נהפך לחלב, התינוק יונק את החלב, וזה נהפך אצלו לדם. אז מי דם נהיה דם כאשר נמצא יש חלב, נכון? נשאלת השאלה, בשביל מה לעשות כאלה בעיות בקליטה? שתניק אותו דם, ישר. ואז הוא ישתה דם. לא טעים. אה? לא טעים. אז אחרי זה בכלל עושה דם טעים, נו, מה? אז באמת, אחת התשובות שאומרים חזרה זה, אם התינוק היה יונק דם, תראו לכם איזה אכזרים היו בני אדם. אם ככה יש חדשים כמו מנגלה והיטלר וכמו הרוצחים המתואבים האלה אתמול בחדרה, אז אתה אומר, תארו לך שאלה היו יונקים דם, מה קורה? דין. איזה דין היה. מצד שני, אם אישה הייתה צריכה להניק דם, היא הייתה מניקה? הייתה מרגישה כאילו שהדם שלה נחסר, היא לא הייתה מניקה. הייתה מניקה יום אחד ומסיימת את זה, נותנת לו ישר ברבוק. זאת אומרת, שתי הצדדים טוב, גם לתינוק זה טוב וגם לאימא זה טוב. לכן, אף על פי שזה כביכול בזבוז אנרגיה ביולוגית, אף על פי כן זה עדיף, מכיוון שאם אנחנו, הפוטנציאל של האדם היה מההתחלה להיות רע ואכזר, וזה לא רצון השם. זאת אומרת, מההתחלה אתה רואה שהוא גם עושה אותו חסר עונים, וגם נותן לו לנוק חלב. למה? כדי שיהיה בעל רחמים, שלא יתאכזר, שידע שהוא בעצמו היה כל כך חלש וחסר אונים וכמעט מת אלמלא אימא שלו, אז איך הוא יהפוך להיות לאכזר כל כך? ובכל אופן, אנשים, אתה רואה, נהפכים להיות אכזריים. אמר רבי אלעזר, אם אישה אדם בחמין, אפילו רק שעה אחת, עכשיו אתה יושב במקווה החם של ה... החם החם, מהשלוש בורות, שעה שלמה. יוצא לך עשן מהמוח, כן? האם הוא לא מת? מתבשל. ומאיה של האישה מרותחים מחום הגוף, ששם חם יותר מקומות אחרים שבגוף, והוולד נתון בתוך מאיה תשעה חודשים, והקדוש ברוך הוא משמרו שלא ימות מחום, וישמר ויצמח שם כתיקונו. והרחם של האישה הוא מספיק חם, כדי לקיים את הוולד, הוא מספיק חם כדי להרוס וירוסים וחיידקים מסוימים, ואם היה מתקרר, אז העובר הזה היה נחלה מווירוסים וחיידקים, ולכן הוא שומר, רוב העוברים נשמרים על ידי החום של האימא, הומוסטזיס מדויק כדי לשמר את הוולד הזה. הוא שם, הוא שומר אותה גם שלא חם מדי, אם חם מדי, מה יהיה? אומר המדרש, אם היה חם מדי, היה נעשה שפיר. מה זה שפיר? רקמת אור חלול שאין בתוכו בשר ועצמות ושאר איברים פנימיים, אלא מלא רוח או מים שנוצר האור לוולד, ולא נוצרו בחללו שאר רקמותיו. זאת אומרת, יש מצב כזה שבאמת הוולד מת בתחילת ההיריון, המעטפת קיימת, וכל מה שבפנים לא קיים. אז הוא נותן פה גם כן המדרש שלא יעשה שיליה, לנו קליפת בשר, קרקיס, שכל ולד
נוצר בה, וכשהוא תקנו, היא יוצאת לאחר לידתו מיד, וכשהוא מת, הוא מחוי, היא יוצאת סגורה וחולה, ונקראת מפלת שיליה. זאת אומרת, אם יש עכשיו מצב שבו אין עובר בתוך השיליה, אז השיליה לא תצא, אבל היא תצא כזו סגורה, כי אין בתוכה שום דבר. ולא יש סנדל, יש עוברים שיוצאים כסנדל, דהיינו חתיכת בשר בתואר סוליית סנדל שבתוך השוליה. אז למשל יש מצב שבו נגיד היה, היו שני עוברים ואחד לא התפתח, אז הוא נהפך להיות למה שנקרא סנדל, כן? נשאר בצורה הזו, וכל ולד שנולד כתיקונו, זה שבגלל שהקדוש ברוך הוא שמר אותו, שלא יהיה הוא סנדל או שפיר, או שיעתו יוצאת רקם. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו שיושב פה בחדר הזה, הוא נס בפני עצמו. כן? פלא פלאים, איך עברת 9 חודשים של ההיריון בצורה שלמה, וחוץ מזה, למה דווקא אתם נולדתם ולא מישהו אחר? אתם יודעים, אתם זה... זכיתם להיות 1 מ-50 מיליארד שזכה להגיע אל המטרה הנכספת ולהפוך להיות לולד. זה לא נס? חיים וחסד עשית עימדי. אומר רבי תחליפה דקסריה, אם אכל אדם פרוסה אחר פרוסה, לא שנייה דוחה, זאת אומרת, אכל פרוסה, פרוסה נכנסה לבטן, נכון? אכל עוד פרוסה. מה יקרה? החומר ששם נכנס לא דוחה את הראשון יותר למטה? אני הרבה פעמים שם לב לזה, אני נגיד אוכל בשבת, בערב שבת, אני אוכל חריף. זה מוריד. אז אוכל חריף, אחר כך אוכל דג, אחר כך שותה מרק, אחר כך אוכל בשר. אז מה קורה? עכשיו יש לך בתוך הבטן שכבה ראשונה ירקות, שכבה שנייה דג, שכבה שלישית מרק, שכבה רביעית, בשר. כלומר, זה לא ממש הכל מתערבב, יש שם שכבות. ואז מצי קיבה דוהרים קודם כל לאחרון. אתה הולך לישון, מתחיל תהליך העיכול. מתחיל להוריד את השכבה הראשונה, את השכבה השנייה. 4 שעות, 5 שעות אחרי שאכלת את החריף, אתה יכול להרגיש פתאום צרבת. מה קרה? המיצי עיכול סוף סוף הגיעו לפרק את החריף הזה, ואז יצא מזה חריפות. אז זה פלא, זאת אומרת, מה קורה פה? אתה אכלת משהו, אחר כך אכלת עוד משהו, זה דוחה את הקטע הראשון יותר למטה. אז אומר פה, זה פלא גדול, אכל אדם פרוסה, אחר כך הפרוסה השנייה דוחה את הראשונה. האישה הזו, כמה מאכל היא אוכלת וכמה משקים היא שותה, ולא דוחה את הוולד. טוב, אנחנו היום יודעים שבעצם הוולד נמצא במקום אחר מאשר הקיבה, כן? וכל הצינורות שם זה צינורות אחרים, אבל לכאורה אם אדם לא מכיר את מה קורה בתוך הדבר הזה, איך זה יכול להיות שהאדם אוכל וגם יוצא החוצה, והוולד הזה נשאר שם 9 חודשים, לא משנה כמה היא תאכל ולא משנה כמה היא תשתה, יש שמירה על הוולד. פלא פלאים. אמר רבי סימון, מאה של האישה עשויה קינים קינים, זאת אומרת הכוונה היא לצוואר הרחם, הוא עשוי מחדרים חדרים, זה לפנים מזה, מן הפתח החיצון על הפתח, והרחם עצמו בין כל החדרים, בין חדר לחדר, יש, אומר המדרש, פיקים פיקים, עיגולים עיגולים סביב החלל, לעצר את הצוואר ולתת מעבר צער שבין חדר לחדר, כמו קנה סוף חלולים, עשויים חוליות חוליות. זאת אומרת, העובר בשביל לצאת את צוואר הרחם, הוא צריך לצאת לאט. טיק, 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 טיק. כל זה מתוכנן מראש, שלא ייפול, שלא יקבל מכה, אלא היציאה שלו תהיה יציאה איטית. אומר המדרש, חבלים חבלים. כאילו חבלים חבלים כרוכים סביב, כמו חבל שכרוכים וקושרים סביב שופרת, ושלא יצא בחוזק המשקה או מה שצריך לעשות משם. וכן טבעות הבשר האלה שבצוואר הרחם מקבצות וקושרות בכמה וכמה מקומות זו מלפנים זו לצוואר הרחם, כדי שישמר הוולד ולא ייפול. ובשעה שהאישה יושבת על המשבר, תשימו לב, גם המילה משבר היא מעניינת. משבר
באנגלית זה crisis, כאילו יש איזה משבר, משבר אמון, משבר פה, משבר שם. אבל גם אישה יושבת על המשבר. זאת אומרת, עצם הלידה היא סוג של לידה, אבל היא גם סוג של משבר, כן? לכל תינוק כמעט בעולם יש איזשהו משבר שקרה כתוצאה מהלידה שלו. לידה זה משבר. לידה זה קטע לא פשוט בכלל. ואם אנחנו לא נדע אחרי הלידה למתק את הדברים, הילד יישאר עם טראומה לכל החיים שלו. חלק מרפואת הצדורות, אנחנו מנסים לתקן ולמזער את הנזקים שקורים במהלך פרויקט המטרה, שזה מה קרה שנה לפני היצירה, רגע הזיווג, 9 חודשי הריון, רגע הלידה וההטבעה, שנה ראשונה וגמילה מחלב. כל הדברים האלה משפיעים מאוד על מה שקורה עם האדם כל ימי חייו. אם באחד השלבים האלה יש טראומה, הטראומה הזאת תישאר לכל החיים. היום טיפלתי בילד שאימא שלו חוותה הריון מאוד מאוד לא פשוט, הרבה דימומים, היה שם בעיה של השיליה. יש איזה סוג של, שנקרא שיליה פתוחה, שכביכול היא נמצאת עם איזשהו פתח שבכל רגע יכולה ולד ליפול, וצריך לעשות שם כל מיני פרוצדורות כדי שהתינוק לא ייפול, ושמירת הריון וכו'. ואז, תוך כדי הזה, שבוע לפני הלידה המתוכננת, שהייתה אמורה להיות לידה קיסרית, יושבת בבית שבוע לפני, ומתחיל לידה. ואז בעצם יש מה שנקרא לידת חירום, מובילים אותה לבית חולים, עושים ניתוח קיסרי, והילד נולד, והילד הזה, היום הוא בן 12-13, הוא עם פחדים וחרדות. והפחדים וחרדות מאיפה הם באים? משם. זה טראומה שהיא לא נפטרה וצריך לפתור אותה. ואף פעם לא מוכן לפתור את הטראומה הזו. תמיד הטראומה הזו צריכה בסופו של דבר להיפטר. אז אם כן, בשעה שאותו אישה יושבת על המשבר, ללדת והקשרים ניתרים והפיקים נפתחים והעבר מתרחב, אינה משליחתו בבת אחת, כאילו, למה? כי אם הייתה משליחה עוד בבת אחת, הוא היה נופל, היה מקבל מכה. אמר רבי מאיר, מעשה ניסים עושה הקדוש ברוך הוא עם התינוק הזה. כל 9 חודשים של הריון, שאין האישה רואה דם בדין שתארועה. זאת אומרת, למה האישה בהיריון לא רואה דמים? מה צריך להיות אותו מהלך? כל חודש יש תקופה שהיא רואה, שירו הדמים. אומר פה רבי מאיר דבר מעניין, הוא אומר, העובר נוטל למזונו את כל הדם, יש הגוף הזה לא יכול להרשות לעצמו עכשיו, בזמן הזה של ההיריון, עוד להפריש דם החוצה, כן? אז שואל, אם כן, מה נעשה עם כל הדם הזה? כן? כל הכמות הזו שאדם, לאן היא הולכת? מה הקדוש ברוך הוא עושה לאדם הזה? הרי אם יישאר ברחם, הוא עלול לחנוק את הוולד, אז הוא מסלק אותו למעלה ועושה ממנו חלב. כן? זאת אומרת, כמו שאמרנו, החלב זה למעשה דם שנאחר. הוא נפח מאדום ללבן, כדי שיצא הוולד ויהיה לו מזל. זהו הנס שעושה לו הקדוש ברוך הוא לעצמון וחנק עם הרבה דם ברחם, הוא היה כביכול נחנק מריבוי הדם, ולאורך זה גם עושה לו פתרון, איך שעכשיו יצא מחוץ לרחם אמו, גם ישר הוא יוצא, דאגו לך עד עכשיו, אל תדאג, ימשיכו לדאוג אותך, הקדוש ברוך הוא יעשה חלב, ישתה את זה התינוק, להכין לו מזון מראש, פלא פלאים. וזהו חיים וחסד עשית עמדי, פקודתך שמה אוכלי. תראו לכם, היה צריך עכשיו כל בן אדם, נולד, תינוק, לשבור איזה אגוז קוקוס ולתת לו לשתות, כן? אבל הנה, הקדוש ברוך הוא יצר באישה שבדרך כלל אין לה חלב, פתאום איך שנולד הילד, טק, על המקום, על השעה הראשונה,
כבר יכול לנהוג. אמנם בהתחלה זה קולסטרום, זה עדיין לא, חלב ממש, אבל לאט, למה? כי גם כן העובר עצמו בהתחלה, הוולד עצמו, הוא לא מסוגל לשתות את החלב, את הקולסטרום בהתחלה, כך אחר כך הוא יכול לשתות חלב. אם כן, אומר המלבים, תראו, כל הסיפור הזה זה דבר מופלא. כן, יש אומן שעושה ציורים נפלאים מפותחים בכסף, בזהב, שהמתכות האלה מוכנים בטבעם, נוחים לעבודה, לקבל את המתכות הדקות האלה, ויש יקר לכלי הנוצר מצד יוקר החומר שמנו נעשה, כלי כסף או הזהב. אם ניקח את כל החומרים שיש בעובר, אם היו יכולים לפרק עובר, לעשות לו אנליזה, כמה פחמן, כמה חמצן, כמה חנקן, כמה... אתם יודעים כמה היה שווה עובר? 5 שקל, 10 שקל, מבחינת החומרים שמורכב בגוף שלו. אז עכשיו, יש אחד שיודע לאסוף את החומרים, יש אחד שיודע לקחת את החומרים האלה ולעשות מהם ציורים דקים, נפלאים, בברזל או בצור החלמיש, שהן זולות והן טבעם שעשו בהן מנחות עדינות כאלה. זאת אומרת, לכאורה אתה לוקח ברזל שהוא זול, אתה לוקח אבן שהיא קשה וגם זולה, ואתה מסרטט על הזהב, על הכסף, על הפלטינה, את הדברים האלה. אבל בציור של העובר יש כמה דברים, יש שני עניינים. זאת אומרת, קודם כל יש את החומר שזה נעשה ממנו, אבל תחשבו, זה לא ששם בונים איזה בובה. לב, אתם יודעים כמה לב מורכב? מוח של אדם בפנים, אתם יודעים כמה זה מורכב, עושים לפעמים ניתוחים, בלי כוונה חותכים איזה כמה תאים, כמה... זה נהיה שיתוקים לכל החיים. אנשים עברו עם ניתוחי מוח, המנתחים לא יודעים לדעת מה עושה כל תא שם, הם יודעים פחות או יותר את האזורים, אבל לא יודעים מה... ובמקרה נגע האזמל באיזה תא, בום, פתאום יש איזה שיתוק, פתאום יש איזשהו... בעיה, כל זה נבנה תוך כדי ההיריון. יש פה ציורים דקים ונפלאים שקורים בתוך הגוף של האדם. וגם הנפש של האדם הוא כך עדינה, הוא כך בנויה שיווצרו בה כל העניינים הנפשיים האלה. האדם נעשה מבשר ועצמות, וגם מצד שני הוא מחובר לפיתוחי חותם ההשכלה, להשגה. תראו, בספרי קבלה מדברים מה קורה בעולם האצילות, מה קורה בעולם הבריאה, איזה חלות, איזה מלאכים, איזה ינים. בוא'נה, איך האדם פה עומד בעולם העשייה, תחת אל הארד, במקום הכי נמוך בעולם, והוא צופה מסוף העולם ועד סופו, כן? ממש ניכר בו חוכמת הפועל שבו, הכוח הפועל שבנפעל. נפלאים מעשיך, פלא פלאים. מצד הגוף, המעשה בעצמו הוא נפלא, אבל גם הנפש נפלאה מאוד. כמה זה חסדי השם לשמור את הזרע הזה ולהעמיד את העובר על בוריו, לשמור אותו, להוציא אותו מושלם. אז זה כותב במדרש, אישה כי תזריע, ויסך בדלתיים ים בגיחו מרחם יצא, בשומי ענן לבושו וערפל חתולתו. וישבור עליו חוקי ועשים בריח ודלתיים. רבי אליעזר אומר, כשם שיש דלתיים לבית, לסגור את הפתח מתי שצריך, כך יש דלתות לאישה. כמו שכתוב, כי לא סגר דלתי בטני, כי בכל זה דלת, כן? שני צירים ושני דלתות. ורבי יהושע אומר, כשם שיש מפתחות לבית, כך לאישה. וישמע אליה אלוהים ויפתח את רחמה, כן? ויפתח את רחמה עם מפתח. רבי עקיבא אומר, כשם שיש צירים לבית, כך יש צירים לאישה. כמו שכתוב, ותחרה ותלד, כי נהפכו עליה ציריה, כן? ועוד אמר, בגיחו מרחם יצא, אז זה שמתגאה לצאת בטרם עת, לכן סך עליו השם בדלתיים לבל יצא. זאת אומרת, הוולד לא יכול לצאת מתי שהוא רוצה. יש זמן לכל דבר. בשומי ענן לבושו, זה השפיר, מעטה של אור של הוולד, כן? וערפל חתולתו, העטיפה העליונה, מסתירה בעדו, לעטוב כבקיס על כל גופו, זה השיליה, כן? וישבור עליו חוקי, אלה 3 חודשים ראשונים. אגב, באנגלית יש הבדל בין 3 חודשים הראשונים של ההיריון לבין 6. העובר, 3 חודשים הראשונים,
נקרא אמבריו. אחר כך הוא נקרא פטוס. בעברית אין לנו הבדל, ולד נשאר ולד, אבל צריך לדעת, בשלושה חודשים הראשונים השיליה עדיין לא מוכנה. רק אחר כך היא נהיית מוכנה, כן? לכן יש הבדל, אז בישבור עליו חוקי, אלה שלושה חודשים הראשונים של הרעיון שבהם הוולד דר במדור התחתון של הרחם, עדיין לא כבש והרחיב למקום אלא קרוב לפתח שלמטה ועדיין הוא עלול ליפול, אבל אחרי שלושה חודשים הוא מקבל את השיליה, הוא תופס יותר מקום, הוא חייב לעלות למדור האמצעי, כן? ואחר כך, שלושה חודשים אמצעיים של הרעיון שבהם הוולד דר במדור האמצעי של הרחם שכבר כבש והרחיב לו מקום, ואחר כך, שלושה חודשים אחרונים של תשעה חודשים שבהם הוולד דר במדור העליון שברחם, אין כבר מקום, הוא צריך לתפוס הרבה מקום, אבל אז, לפני שהוולד הזה יוצא, מה קורה? פח! רואים אצל האישה ממש, הבטן נופלת. זאת אומרת, הוא ישר יורד, הראש שלו נתקע עכשיו בין ירקותיה, ומתחיל להיות תהליך הלידה. והוא יוצא, כשהתינוק יוצא, מה קורה? הוא יוצא מלא דם, מלא סירחון. מה הפלא? כולם אוהבים אותו, כולם רוחצים אותו, כולם מנשקים אותו, כן? פלא פלאים, כאילו, תראה אדם זקן שהוא מתנף, לא שולט על צרכיו, כולם בורחים. לעומת זאת, התינוק, אף על פי שיוצא כולו מלא דם, מלא גללים, מלא רירים, כולם מחבקים אותו, מנשקים אותו, ויותר אם הוא זכר. הדא עוד הכתיב, אישה כי תזריע, וילדה זכר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. כמה מה? חמישים טריליון, כן. טריליון is more than billion.